بادي غرات اليوم غير واحد חברים, אני מבקש לשבת, אנחנו רוצים להתחיל את ישראל קיסר, כבוד חבר הכנסת אביגדור קהלני, זה שרץ, בהצלחה עם כל הלב, לכולנו. כבוד נשיא האגודה לטיפוח חברה ותרבות, עובדיה בן שלום, חברים נכבדים, אורחים נכבדים, עמותת עלה ותמר, מאז הקמתה לפני כ-10 שנים, לקחה על עצמה להנחיל לקהל הרחב את מורשת יהדות תימן. המשימה הנ"ל באה לביטויה בדרך של עידוד מחקרים, פרסומים והפצתם. בנוסף לערבי עיון, כנסים, מפגשים, עידוד חוקרים ואומנים, ריכזה עמותה זו מפעם לפעם את עיקר מאמציה בנושא מרכזי אחד לציון מיוחד ראויות הפעולות הבאות. שאי יונה, קובץ המחקרים הגדול שיצא במלאת 100 שנה לראשית העלייה מתימן, ספר זה הפך לאחד ממקורות העזר החשובים להכרת יהודי תימן ותרבותם. המלל שיר זהו הדיוואן שהביא לציבור הרחב בפעם הראשונה מבחר שירי תימן בצירוף פירושים ותרגומים מן המקור. המפעל השלישי מבחר שירי שבזי וקלטות שהופקו בשיתוף עם בית התפוצות. בקלטות אלה הונצחה שירת הגברים התימנית בצורתה האותנטית. מפעל רביעי הוא קובץ גדול של כתבי הרב יוסף קפח בשני כרכים שיצא במלאת 70 שנה לרב קפח. הקובץ יצא בשיתוף עם אגודת הליכות עם ישראל. מפעל חמישי, קיום קונגרס מדעי ראשון לחקר מורשת יהדות תימן בשיתוף עם האגודה לטיפוח חברה ותרבות ועם האגודה הליכות עם ישראל. מפעל שישי, הוצאת האלבום המפואר מסע לתימן ויהודיה שהביא פריסת שלום חיה משרידי היהודים בתימן והעלה מחדש לתודעה את שאלת הצלתם של שרידי היהודים בתימן. אלבום זה זכה להצלחה גדולה ואף זכה בפרס ראשון לעיצוב הספר הנאה לשנת 1991 מטעם משרד המסחר והתעשייה, ועל כך אני חושב שמגיע הרבה כפיים לזה שעמל קשות על הספר הזה, כמו על שאר הספרים, אפשר למצוא. השנה החליטה הנהלת עלה ותמר להתרכז בנושא שעד עתה לא זכה לתשומת לב ראויה, והוא האישה היהודייה התימניה. אנחנו מניחים שנושא זה, יותר מכל נושא אחר שעסקנו בו בעבר, ראוי לתשומת לב מיוחדת. הנקודות הראויות לבחינה במסגרת נושא זה הן מקומה של האישה בחברה היהודית התימנית, תפקידה במשפחה, בחינוך הילדים, בתחום היצירה האומנותית, שירה ומחול, מלאכות היד המיוחדות לנשים, לבוש ותכשיטים, טיפוח החן, עבודת הבית, המטבח של אימא ועוד.
כפי שנהגנו בעבר, אין אנו יכולים ואין אנו רוצים להתפשר על טיב ועל רמה, וזה מסביר מדוע עלינו לגייס אמצעים מתאימים לכך. אנו מבקשים לציין את העובדות הבאות. א', רעלה בתמר אינה מקיימת כל מנגנון, וכל העבודה הארגונית נעשית בהתנדבות, כולל אותי, כן? ב', רעלה בתמר אינה מקבלת סיוע קבוע מאף מוסד ציבורי. ג', לשם ביצוע משימותיה מגייסת רעלה בתמר תרומות אד-הוק למטרות המוגדרות שלהן נועדו. התרומות הניתנות לרעלה בתמר פטורות. ובפתח, בתימן, אני מבקש מכולם להרים את הכוסות, יש לכם כוסות מלאים ביין. ואני מקווה שהמפעל הזה, כמו שאר המפעלים שכבר עשינו, יהיה מוצלח לא פחות. לחיי המפעל, לחייכם. חיים. כדי שיהיה לנו פתיחה שהיא פתיחה עם נשמה, אני רוצה להזמין לכאן את אלי וגילה משאלי, שאני כבר ירימו לנו. איפה הילד? יהודית עוזרי, שהייתה עוזרי, שתעזור לכם הערב. בבקשה, אלה, בואו. אני אקרא מחרוזת קצרה של שיר הנשים שמוכרים ביותר או נשמעו ביותר בתימן על ידי זמרת שהייתה מאוד נערצת בתימן, שמה היה סלמה דוכן, זכרונה לברכה. מה זה מצחיק?
אני רוצה להתחיל עם כמה תרומות שכבר הגיעו, יש עוד, אבל זה הגל הראשון ויש פה, יש לי פה איזה חשד לגבי המספר, לא נראה לי שזה מספר ריאלי, בנק הפועלים, 5,000 שקל, זה יכול להיות? לא יכול להיות, נכון ישראל? צריך להיות 10, נכון? ישראל, זה 10, נכון? 10, תחייבו אותם ב-10. נגיע אליי. שרה